שלום, אני מורין, מנהלת השיווק של חברת אייס רויאל, ואני מזמינה אתכם לבוא ולהתרשם מעולם התצוגה שלנו בראשון לציון. שלום, אני תומר, שף גלסייר של חברת אייס רויאל. אייס רויאל, החברה המובילה בארץ בתחום הגלידות והקינוחים. יש לנו את מגוון המוצרים הרחב ביותר בארץ בתחום מכונות גלידה אמריקאית, מייצרות גלידה איטלקית, מקפיאים מקצועיים, מכונות ברד משוכללות, עגלות קפה וגלידה. ומגוון אדיר של חומרי גלם לגלידה וקינוחים. שלום, שמי מויאל משה, אני אחראי למחלקה הטכנית באייס רויאל. אייס רויאל מחזיקים את המחלקה הטכנית הגדולה ביותר, עם השירות החלפים הכי גדול לכל סוגי המכונות. קיימים אצלנו חלפים לכל סוג מכונה שקיימת לכם, במחיר סביר ומחיר הוגן. צרו קשר עוד היום ותבינו מדוע רשתות הגלידה הגדולות ביותר בארץ בוחרות לעבוד איתנו.